יסדר שולחנו ויציע כל המיטות שבבית, ויתקן את כל ענייני הבית, כדי שימצאנו ארוך ומסודר בבואו מבית הכנסת. ונכון לסדר את הבית סמוך לערב, כדי שיהיה ניכר שמסדרו לכבוד שבת. ונכון ששולחנו יהיה ארוך במשך כל יום השבת, ואמרו חז"ל, שני מלאכי השרת מלווינו לאדם בערב שבת, מבית הכנסת לביתו, אחד מלאך טוב ואחד מלאך רע. וכשבא לביתו ומצא נר דלוק ושולחן ארוך ומיטה מוצעת, מלאך טוב אומר, יהי רצון שיהיה כן לשבת הבאה. ומלאך רע עונה, אמן בעל כורחו, ואם לאו, ההפך, חס ושלום. אף על פי שדעת המקובלים שיש ללבוש בשבת בגדים לבנים, בזמן הזה שכל גדולי ישראל נוהגים ללבוש חליפות שחורות, אין לשנות מן המנהג, ויחיד המשנה ולובש בגדים לבנים אינו עושה כהוגן, דהה וכחתן בין אבלים, וראוי להסביר זאת בעיקר לבעלי תשובה ולהדריכם שינהגו בכל מנהגיהם כמנהגם של גדולי הדור. ראוי לאחד בגדים טובים ונקיים לכבוד שבת, כמו שאמרו חז"ל, וכיבדתו מעשות דרכיך, שלא יהיה מלבושך של שבת כמלבושך של חול. וילבש בגדיו הנעים אחר שרחץ עצמו לכבוד שבת, וישתדל להחליף את כל בגדיו לכבוד שבת, והכה דאפשר נכון לאחד תלית גדול לכבוד שבת. יש להחליף הבגדים כבר בערב שבת, כדי לקבל השבת בבגדים נעים, ולא כאותם המחליפים בגדיהם רק בבוקר יום השבת, ואפילו אם הוא נמצא לבדו בבית, יחליף את בגדיו, כי אין המלבושים לכבוד הרועים, אלא לכבוד השבת והחג. גם האבל צריך להחליף בגדיו בשבת וללבוש בגדי שבת, ואפילו בתוך שבעת ימי האבל, אך יחליף רק את בגדיו העליונים, וכל שכן לאחר מכן בשבתות שבתוך 12 חודש לפטירת אבי ואמו, כי אין אבלות בשבת, וכמו שאמרו בירושלמי, ויכול להחליף לבגדי שבת אף המכובסים, ואין צריך לתנם לאחר שלבשם מעט. אין צריך לייחד נעליים לשבת, ורשאי אדם להשתמש בשבת במנעלים שנועל בימי החול, אלא שראוי ונכון למושכן ולצחצחן יפה לכבוד שבת, שבזה פנים חדשות באו לכאן, והמעדר לייחד נעליים מיוחדות לשבת, תבוא עליו ברכה. ישמח בביאת השבת כיוצא לקראת המלך, וכיוצא לקראת חתן וכלה, דרבי חנינה היה מתעטף, וקאי בפניה דמעלה דשבתה, ואמר בואו ונצא לקראת השבת, מלכתה. רבי ינאי היה אומר, בואי קלה, בואי קלה, וכבר פשט המנהג לומר, קבלת שבת בתוך בית הכנסת, ואין יוצאים מחוץ לבית הכנסת. נכון להישאר עם בגדי שבת עד אחר ההבדלה, ואם אפשר עד אחר סעודה רביעית, וכשחל תשעה באב במוצאי שבת, אין להסיר את בגדי השבת קודם צאת הכוכבים. מנהגם של ישראל לברך הילדים בליל שבת, הן האבות והן הרבנים, שאז חל השפע וראוי להמשיכו על הילדים. גם הבנים הגדולים מקבלים ברכה מאבותיהם, אך יש לדקדק שהציבור לא ייגש לנשק את ידי הרבנים בעוד שאומרים עלינו לשבח, וכיוון שהרבנים עסוקים בתפילתם. מה בצע בנשיקה זו אם אינם מקבלים ברכה? בנשיקת יד הרבנים יש בה תועלת, לפי שהם מחדשים בכל יום הלכות וכותבים ביד ימין, ושמאל מסייע לימין, ויש באצבעותיהם קדושת התורה כתובה באצבע. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.